אות הפתיחה לאירועי המחאה הצפויים להתקיים בישראל לקראת ההכרזה הצפויה באום על מדינה פלסטינית ניתן בצעדה משותפת ומרשימה של יהודים ופלסטינים בירושלים. תנועת סולידריות שביססה את מעמדה בשנה האחרונה בעקבות המאבק העיקש לזכותם של הפלסטינים בשכונת שייח' ג'ראח בירושלים היא זו שארגנה את הצעדה שסחפה אליה אלפי אנשים מכל הארץ. ליורות ולפחות מסרבות להיות כבשות! ליורות ולפחות מסרבות להיות כבשות! אנחנו בעצם צועדים כאן היום לאורך התוואי ההיסטורי של קו התפר בין ירושלים המזרחית לירושלים הערבית ומצהירים באיזשהו מקום כצעד ראשון בפתיחה של האירועים לקראת הכרזת העצמאות הפלסטינית בספטמבר מצהירים כישראלים יחד עם פלסטינים תמיכה בהכרזת העצמאות הפלסטינית. אנחנו כבר שנים מארגנים הפגנות כאלה אבל זאת הגדולה ביותר. אנחנו מאוד שמחים על השיתוף פעולה שנמצא בין התושבים במזרח ירושלים לבין אנשי השמאל. אם עד כה קראו ארגוני השלום בכל הזדמנות לחדש את המסע ומתן עם הפלסטינים, קראו הפעם המפגינים בצורה נחרצת די למסע ומתן. בשנים האחרונות הימין הבין שהמסע ומתן הוא הכלי המרכזי שהוא צריך לסכל, והוא פשוט סיכל את זה. הוא חיבק חיבוק דוב את המסע ומתן דרך ממשלות הימין, דרך סדרה של הצהרות שלא מובילות לשום מקום. ואנחנו עומדים היום בפני צעד חדש, כאן ביחד ישראלים ופלסטינים אומרים קודם כל עצמאות, אחר כך נחזור לשולחן המסע ומתן, רק אנשים בני חורין יכולים לשאת ולתת. אנחנו מאמינים באמירה הזאת ואנחנו צועדים לאורה. הלוקלי של שייח' ג'ראח הוא באמת סמל למה שקורה בשכונות וכפרים אחרים במזרח ירושלים. שייח' ג'ראח זה גם סילואן, זה גם מסווה, זה גם רס אל עמוד, זה גם הדיכוי שחודר לתוך ישראל, זה גם האפליה של אזרחי ישראל הערבים שאנחנו רואים בלוד ודעמש ורמלה, ואני חושבת שזה מה שמחבר כאן את כולם. באתי לפה למחות כנגד ההרס המתמשך של המדינה, נגד הקאט המשיחית והמשיחיות הישראלית ששולטת בפוליטיקה הישראלית כבר 40 שנה ומביאה להרס שלנו. ההתנחלויות במזרח ירושלים לא יאפשרו פה שום פתרון, שום שלום. זה הרס המדינה, הרס הציונות, פגיעה ביהדות. אין לי מילים יותר לתאר את זה. ההרג לא עוזר לאף אחד, והריסת בתים לא עוזרת לאף אחד, וגירוש אנשים לא עוזר לאף אחד, ועצירת ילדים גיל שלהם 10 שנים לא עוזר לאף אחד. באנו לכאן להגיד לא לכל הדברים הרעים האלו. כמאבק פוליטי הוא לא מאבק על הזכות לעתור לבגץ בכל פעם שמצירים את צעדנו ומקצצים את חירויותינו. מאבק פוליטי הוא מאבק על האפשרות לעצב את חיינו בעצמנו, להיות חופשיים בארצנו, כשם שאנחנו נאבקים שהפלסטינים יהיו חופשיים בארצם. המצעד המוצלח של היום היה רק ההתחלה. אירוע שמהווה עוד פתיחה לאירועי המחאה שיבואו לקראת ההכרזה הצפויה באום על מדינה פלסטינית, יכול היה לכבוש את כותרות מהדורות החדשות ביום שישי. אך למפגינים, למודי הניסיון, ברור כי רוח גבית למחאה שלהם לא תגיע מהתקשורת, שאכן לא סיקרה בהרחבה את ההפגנה. אבל היום יש תקשורת חדשה, התקשורת מן האזרח ובין האזרחים, יש תקשורת חדשה במדינה ובעולם, והשינויים ניכרים בכל המזרח התיכון וגם בישראל. התקשורת הישראלית דווקא סיקרה בהרחבה את האימונים של הצבא והמשטרה להתמודדות עם המחאה לקראת יום העצמאות הפלסטיני. מעין דרך ברורה להעביר מסר למפגינים ולמי ששוקלים להביע מחאה מחוץ לפייסבוק. האמת שיש פחד מאוד גדול מתגובה אלימה ביותר של השלטון הישראלי, שראינו כבר ביום הנכבה ויום הנכצה חוסר יכולת מוחלט להתמודד עם מחאה לא אלימה, מה שקרה בגבול הסורי לדוגמה, ואנחנו נהיה שם גם בסולידריות עם הפלסטינים וגם להשמיע את קולנו בתור ישראלים שמבינים שהמצב המתמשך הזה הוא בסופו של דבר יביא לרמיסה מוחלטת של כל הישראלים, וכאן אני מדברת לא רק על השמאלנים, שיהיה מותר להגיד רק דבר אחד, שזה הכיוון אליו אנחנו הולכים. בטח שלא יהיה אפשר לדבר על דמוקרטיה ולא יהיה אפשר לדבר על זכויות אדם, ואנחנו נאבקים כאן על העתיד שלנו. אני נאבקת על העתיד שלי בתור יהודיה ישראלית יחד עם פלסטינים שנאבקים על העתיד שלהם. כאן בירושלים, בגדה המערבית,
בכיכרות, בקמפוסים, בפייסבוק, בבתי הספר, בתנועות הנוער. בכל מקום אנחנו נוסיף להיאבק על החיים שלנו כאן, עד שתקום מדינה פלסטינית ועד שהמתקפה הפשיסטית תישבר.